עכשיו אנחנו נכנסים למקרה. כן, עכשיו נכנסים למקרה. עכשיו זה המקרה, שתבח שמו לעד, ברוך השם. כמו שאמרנו, זה אזור ממש, איך אומרים, ממש חם, חם מאוד שם, שאפילו בצל, אותו יום בצל, לא יכולתי לשבת, רגשתי, אני הולך להתעלף. ולפני זה הזהירו אותי. השוכני המערות שם הזהירו אותי, אמרו לי, תשמע, הים הזה שקט, רגוע, אין גלים, שקט כמו בריכה, אבל איך אומרים, מים שקטים, חודרים עמוק, זה, יש פה מערבולות, יש פה סכנות, תיזהר מהמקום, הרבה אנשים, איך אומרים, one way ticket, נכנסו ולא יצאו משם. אבל שאדם שהוא בשעת צרה, שחם לו, שהוא זה, אז הוא לא חושב על דברים כאלה, הוא חושב עכשיו איך אני רוצה להרגיש טוב עכשיו, לא חושב על סכנות. אמרתי, אני אסתדר, אני תמיד, היה לי בחיים כזה קו, אני אסתדר, אני יודע לדבר, יודע פה, יודע שם, אני אסתדר. נכנסתי באמת כמו בריכה, מים, התחלתי לשחות, התרחק מהחוף, משהו, ואז ממש מודה ועוזב ירוחם, אני, לא היה לי שום אמונה, לא אלוקים, לא שום דבר, עד רבה, תמיד התרחקתי, תמיד סלדתי מכל הדברים האלה, צערי, לא חונכתי, לא בבית, לא שום דבר. ופתאום, ככה איך שאני מתרחק מהחוף, אני מרגיש משהו מתחת למים, אוחז לי ברגל, ולוקח אותי לכיוון הקרקע בשניות, לא... ואין שם לתפוס במשהו, איך אומרים להינצל. וזה לוקח אותי לכיוון הקרקע במכה אחת, הרגשתי פתאום שאני מסתובב בכזאת מהירות, כאילו שם אותי בתוך איזה טוב של מכונת כביסה, ואני מסתובב ויורד, מסתובב ויורד, מסתובב ויורד, ומחכה כבר לקרקע, פתאום אני טאק מרגיש את הקרקע, אבל הבנתי שאני פר אוי, הדרך ארוכה וקשה. ופה עכשיו מתחילה... איזה עומק מים אנחנו מדברים עכשיו? מה העומק? 5 מטר, 10 מטר, כמה? בערך 10 מטר. עומק. כן, משהו כזה, אני לא יודע. תמיד יש גם את השאלות, כמה זמן זה היה לך, אני לא, ממש איבדתי זמן, דרך אגב, הבית מדרש שלנו היום, כן, בגבעת שמואל נקרא, בית מדרש מעל הזמן. זה דורש שמעל הזמן, מעל הטבע, מעל המציאות לגמרי. טוב, איך שאני ככה מרגיש את הקרקע, אז משתחרר מהמערבולת, הבנתי שזה היה מערבולת, ואני כמובן, כמו כל אחד, רוצה לחיות, רוצה לנשום, אז עולה עם הידיים, הרגליים, עולה, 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 עולה. איך שאני מרים את הראש ככה מעל פני המים, אני רואה שכל הים, מה זה השתנה, מה זה גלי, מה זה פה, כך. לקחתי איזו הסנפה קטנה ככה של אוויר, ובא איזה גל, בום, רד למטה. ואני יורד למטה, וכבר לעלות חזרה זה כבר לא היה לי כבר, כי הדרך, אומרים, פרווי, ארוכאי. וככה באמצע הדרך נגמר לי הכוח, נגמר לי הכוח לגמרי. זה לא כמו שאנחנו בחיים שלנו, לפעמים אומרים, אין לי כוח, אין לי כוח להוריד את הזבל, אין לי כוח, אין לי... זה לא אמת. האמת הייתה רק אצל יעקב אבינו שהוא אמר לרחל ולאה, בכל כוחי עבדתי את אביכם. אבל זה התורה מעידה רק על יעקב שהוא מידת האמת. אנחנו, אין לי כוח, זה לא אמת. אבל שם נגמר לי הכוח. אין, זה נפסק לי החיים, באמצע הים. ואני יורד לכיוון הקרקע. הרגשתי שאני יורד ממש כמו איזה סמרדות כזה. יורד לכיוון הקרקע, ופתאום... אני נמצא במצב כזה עוד פעם, אני עוד פעם לא האמנתי, לא אלוקים, לא יודע שום דבר, קיבוץ, גויים, גויות, מכל התאוות, מכל הטעמים, מכל הצבעים, מנותק לגמרי, לגמרי, לגמרי. לא הייתי מוכן לשמוע דתיים, חרדים שיושבים פה, מה זה, היו מגילים אותי, הייתי בורח מהם. לא יכול לשמוע אותם, חייב לתן לחיות, עזוב אותי. ופתאום אני נמצא בסיטואציה כזאת, אז... מה שרציתי להקדים, זה לא שמעתי אף פעם הרצאות, לא קלטות, לא, שום דבר, כלום, נותק לגלל, סלדתי מזה, ברחתי. כיפור וזה, אז זה היה נראה לי ממש צריך להיות מזוכיסט בשביל לקיים תורה מצוות. יבוסם לו, ירווח לו מי שרוצה, מזוכיסט. אני, לא, אני אוהב את החיים, אוהב לחיות, ליהנות, לאכול, לשתות, לעשות, מה בא לי? זה היה חיים, היו נראים לי כל הזמן חיים של מוגבלות, זה לא בשבילי. ופתאום נקלע פה לאיזו סיטואציה שאני פתאום רואה את הגוף שלי מונח על הקרקע. אני תמיד הבנתי שאדם רואה מהעיניים, שומע מהאוזניים, כן, מדבר מהפה. אף פעם לא חשבתי איך בשר מדבר, כמו שאני מדבר עכשיו, איך עיניים שבשר רואות, איך אוזניים שומעות, איך הגוף הזה, הגוף זה בשר. פתאום אני רואה מין כמו פיצול אישיות, אני רואה שאני שניים, כמו שאדם מסתכל בריא, רואה את עצמו, ככה ראיתי את עצמי, את הגוף שלי, מונח על הקרקע. ואני הנשמה, עולה, עולה, עולה ומתרחק,
ואיך אומרים, אני כאילו אומר לגוף להתראות, ביי, היה נעים מאוד, 30 שנה, 29 שנה, ביי, להתראות, עולה ועולה ועולה, ויש כאלה שעולים ומגיעים לעולמות העליונים, לבית דין של מעלה, ודנים אותה, מה עם שבת, מה עם תפילין, מה עם... ואני רואה שזה דבר שהוא לא בשליטתי, אני רוצה לחזור חזרה לגוף, ואומר לי, שמע, זה לא בשליטתך! וככה אני פתאום באמצע הדרך עומד כזה, כמו באיזה סטנד ביי כזה, דום שתיקה, ורואה את כל החיים שלי, ואל תשאלו אותי כמה זמן זה היה, אבל זה היה כמו איזה מסך קולנוע מול העיניים, ואני רואה שם את כל האנשים, אני חושב שאני מספר את זה, אני מדמיין ככה, בדיוק מה שראיתי, את כל האנשים שראיתי כל החיים, זה הורים, אחים ואחיות ושכנים ומהצבא, כל מי שראיתי כל החיים עומד כזה בתמונת מחזור על מסך, ואומרים לי כזה להתראות, ואני כזה בכיף, כזה להתראות, לא, בסדר, היה נחמד. וזה היה, לא יודע, שניות, שנייה, לא יודע איך זה היה. ופתאום אני גם רואה, מגלה בתמונה הזאת את המורל לתנך. הרי שאדם יוצא מהגוף, אז הוא כבר לא מוגבל, הוא רואה הכל, את כל הממוריז, את כל הנושא עלויות, הכל, הכל הוא רואה בצורה הכי ברורה. ואני רואה את המורל לתנך, ואני נזכר בתנך, ונזכר בכל מה שלמדתי. שהייתי בבית ספר בכיתה א' ולמדנו ממש על הימים האלה, חודש ניסן של ניסים ונפלאות, שיש אלוקים. ראשית, ברא אלוקים, את השמיים, את הארץ. לא, לא, את הקטע של מצרים. אה. של קריאת ים סוף, ועשרת המכות, ויש אלוקים, והוא השולט, והוא הזה. זה סיפרו לי את זה, כאילו, בליל הסדר. היינו שומעים, היינו קוראים את האגדה, כן? בשביל להגיע כבר לאכול, אז היינו ממהרים. אז שמה פתאום אמרתי, רגע, אם יש אלוקים, וואלה, ניתן לו צ'אנס, אם יש אלוקים. גם בסיטואציה הזאת, היה לי עוד ספק אם יש אלוקים. איך תשאלו, אני לא יודע, זה ייקח הרבה זמן. אבל יש מין מצב כזה שגם אדם עוד עם הקליפות שלו, עם העיכובים שלו, עם הזה שלו. בסיטואציה הזאת, אמרתי, אם יש אלוקים, שחזיר אותי חזר לגוף, יוציא אותי מהמצב הזה, איך שהייתי קודם, וואלה, אני מבטיח לו, אני מתחיל להניח תפילין, כי זה מה שזכרתי מהבר מצווה, לא שום מצווה אחרת. יכל להגיד לי, מה אתה? לא כל הקופה, אבל תגרם. מה, אתה עושה איתי פה תנאים, אני עכשיו יהפוך לך את כל האוקיינוס בשביל תפילין? אבל הקדוש ברוך הוא רחמן, לא ותרן רחמן. וואלה, השתלם לו. הרגשתי שאני הנשמה חוזר, צולל לתוך הגוף ומתפזר בכל האיברים ומקבל כאלה כוחות. ומתחיל לעלות ולעלות, ואני מרגיש שזה לא אני עולה. זה לא אני. תראו, אני אגיד לכם משהו. אני, יותר ממה שבאתי לחזק, באתי להתחזק. כשאני מספר את הדברים האלה, את הסיפור הזה, אני מתחזק. אני מחר התפילה שלי, לא תהיה אותה תפילה בעזרת השם. היום קריאת שמע למיטה, לא אותה קריאת שמע. החיוך לאישה יהיה חיוך אחר. זה אתה, מי שמזמין אותי לכאן, מזכיר לי את הנס הגדול, זה היה צרה, הוא, אתה יודע, עם כל הבלבולים, מגפות, קורונה וזה. אדם שוכח את הניסים שהשם עשה לו. עכשיו אנחנו מזכירים את הנס הזה. אם לא יתחזק פה מישהו, לפחות שיחו, אחד. שיחו בכל נפלאותיו. שיחו בכל נפלאותיו, כן. אומר לה. שיחו בכל נפלאותיו. אומר עצמי, צדיק באמונתו יחיה. כמה אני מאושר, כמה אני שמח, כמה התורה, כמה היא נותנת. זה משהו לא יומן. והקדוש ברוך הוא הצליל אותי תוך הגוף. הוציא, אני עולה, סליחה, הייתי בקטע הזה, אני עולה, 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 ואני מרגיש שגם לא הייתי עושה תנועות עם ידיים ורגליים, זה כמו אבא ככה שמרים את הילד הקטן שלו ככה, מרים אותו, מעל פני המים, ובא איזה גל כזה כמו בסרטים כזה, ולוקח אותי כזה עד לחוף, פאדה, לך תחיה. וכשאני הרגשתי את הקרקע, התחלתי לרוץ, ואני רץ בחוף שאין שם לא מציל ולא מטביע, אין כלום. ואני עומד לבד, ובוכה כמו ילד קטן, אני בחיים שלו בכיתי. הייתי מקבל מכות מחבר'ה, מאנשים, תמיד הייתי משחק אותה גבר, לא בוכה, תן, מה שאתה עושה. פתאום הרגשתי כזה אפס, כזה כלומניק, הבנתי שיש בורא עולם שהוא ממית והוא מחיה. החיים שלי זה בידיים שלו. בידיים שלו, אנחנו רואים את זה היום, אני צריך לספר סיפורים כאלה, אתם רואים את כל המצב של כל העולם וזה, כל אחד עם הכל תוכניות שלו, פסח, עניינים, קניות, עסקים, בם, עצר את העולם, נגמר, חבר'ה, תתעוררו. שתבח שמו לעד. וככה אני עומד על החוב ובוכה כמו ילד קטן, ואין איתי לא אבא, לא אמא, לא חברים, לא אף אחד. וככה, איך אומרים, אשא עיני אל ההרים, הרים את העיניים שלי לשמיים, אמרו לו, בורא עולם, שיחקת אותו בגדול. תפילין, אמרתי. לא אמרתי מתי. כן, תמיד אחרי שיוצאים מהצהרה, אז כן, מתחילים לשחק. אבל זה היה, איך אומרים, הפלש הראשון, יש בורא לעולם. מה עושים עם זה? זה רק בהמשך.